חברים, סרטון חדש, לא יודע, אני בלייב, נראה אם יצא משהו טוב, נעשה עם זה סרטון, אז אם אתם רואים את זה, זה אומר שיצא משהו טוב בלייב הזה, אנחנו פותחים עכשיו שני פיקים, ואחרי זה נפתח עוד חבילות לצופה בשם שחר, בוויב-אפ, ואמרו להיות גם אחרי זה עוד פתיחת חבילות, ואנחנו צריכים לקבל כמה שיותר דברים טובים בשביל להשיג את רונלדינו, אני אנסה לעשות גם 88 כפול 10, 85 כפול 10, שנדבר על זה אחרי זה פה בלייב, זה לדעתי שווה, ואני אסביר עוד מעט למה. אז נתחיל מהפיקים שלי, יש גם אייקון, ונזרום. אז נפתח אחד רגיל ואחד סטטים. בוא נתחיל ברגיל. בוא נתחיל ברגיל. או, רובן דיאס. טוב, זה טוב ל-SBC. תכלס, צ'אט 94 זה ממש טוב ל-SBC. כל יום, וואו, מה זה? כל יום ראשון עולה פרק חדש בבלוג ארצות הברית, מי שלא יודע. הפרק הראשון עלה. צ'אט, לדעתי שחקן ממש טוב. זה נראה כמו שחקן ממש טוב. כבר לרגע, מי זה כמוקקיס הזה? תראו את הסטטים הזה, חשבתי זה איזה רונלדו. אוקיי. עוד שאת מי זה? זה טוב או לא טוב? זה לא די יונג. לא, לדי יונג יש הרבה יותר מ-90. זה סאביצר? כן, וואלה, שמע, אתה חזק. קיבלתי במשתמש שלי מסי אדום, כן, העליתי על זה סרטון, לכו לראות. ופיק אחרון, ואז עוברים למשתמש של זה, של שחר. וואלה, צ'אט, פיקים, לא כל יום מסי. מה שנקרא על הפיקים האלה, לא כל יום מסי. אילי, תודה רבה על הסאב, אבל קיבלתי את סאביצר ורובן דיאס לזרוק ב-SBC, אז זה טוב. איזה אנרגיות, כן, אני יש. יאללה, בוא נקדיש לסוני ולליאם ולאנטוני פארקר. ווקאוט, יופי, זה ווקאוט קנטה? תביא לי, עכשיו בא לי את קנטה. דווקא זה לא קנטה כשבא לי את קנטה, יאללה. אוף, תן לי שוואן טרייד. יופי. יאללה, בוא נקדיש ללישי, לישי, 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 לישי. יאללה, נועם סגי, יאללה, ניתאי FG. זה לא מסכים, תודה רבה. זה המיוחד הזה של הדרום אמריקה. זה קובו, לזה התכוונתי. זה יפן, זה בדרום אמריקה, זה חדש. יופי, זה טוב. זה טוב. למה זה? זה רק כאילו זה לא מסכים, נכון? או שבגלל שאני מהמחשב אני לא רואה אותו. יאללה. אוי ואבוי, מרשה אחי, קרה לנו. מה קורה וויזרד? וופה. יאללה, קנטה. אין גולוק. אוקיי, סמולינג זה טוב. סמולינג לקחתי. 90 ל-SBC, לרונלדיניו, לקחתי, והוא בא עם בנגה. ויש פה פרסים פוד צ'מפיון. אליט 3. יו, אליט 3, צ'אט, וזהו, המשתמש שלו אצלי בסוני הוא גמור עכשיו, צ'אט. מעכשיו כל שבוע פותחים פרסים של אליט. אשכרה אליט 3, אני באלם, שמע אמנון אחי היה שווה. יו, אליט. פעם שנייה רק בכל החיים שאני פותח פרסים של אליט, צ'אט. בואו נראה לכם את הקבוצה באמת, יאללה. בואו נראה עם איזה קבוצה עושים אליט בחודש השביעי לשנה. וואו, אנטרייד. הוא עשה את ה-SBC. אנטרייד שווה מאוד. וואו, אחי. מי זה, דני? אוקיי, מעניין. אמרת לי שאתה תחול את ואוזביו. יש מצב. רגע, זה מה שאני חושב שזה? יש פה שתי אולטימייט גם? אימאלה, המטורף. יואו, אחי, למה לא אמרת לי שזה אליט מההתחלה? פשוט אמרת לי, יש פרסים טובים. צ'אט, אני אזכיר לכם, אם יוצא לו פה רונלדו אמבפה נאמר דיונג, הוא מקבל מוד. הבנתי, פריז, אוקיי, סגור ישראל. כל טוב, דארקינג. מה זה, מה עשיתי? וואו, איזה דבר אני, רגע, צ'אט, שנייה. איזה עשיתי פה הכל. טוב, מה זה? זה מישהו גרוע, נכון? הם ברבא. אחי,
חבר'ה, זה אליט, זה אליט. זה אליט. תכלס, אליט יותר כיף לפתוח בלי הסטטים, נכון? אחרי זה אני עושה בלי סטטים. יאללה, דארקינג, קח אח שלי. וואו. סוג'ק. יאללה, לבסקי. וואו, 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 וואו. וואו, זה נהיה מעניין. זה נהיה מעניין. מי זה? מי זה? נני? וואו, נני! נייס. נני זה דאב. נני זה דאב. איזה קלף. יאללה חבר'ה, אליט. אליט שלוש אצלי בלייב, אני בהלם. יאללה. יאללה. סון! פאמוס. לקח, יא מלך. ג'אמבו שיט, רייד, שתי אולטימייט, אנט רייד, ו-91 פלוס דלוקס. שמו, אני... אני יודע שזה יולי, ואתם כזה, זה לא שווה, זה לא מעניין. אני בטירוף. יאללה, תומר, אני מבחינתי בטירוף. ממש. למה אני עם המסך סגור? אוקיי. שיט. סתי, זה מותח. מודריץ', יפה, 92. וזה זה טרייד. לא יודע אם הוא שווה משהו, אבל 92 טרייד. וואו, וסנה, וואו. מה 50 אלף? וואו, הוא היה מיליון כשהוצאתי אותו פעם ראשונה. אני מת. יאללה, יאללה, יאללה. אורי, הראל, דגד, ליאור, ליאור, ליאור. עומרי, דארקינג. תומר. יאללה. קנטה? קריסטיאנו. פררה. אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי, אוקיי, אהבתי, אהבתי, אהבתי. אנחנו פה, אולטימייט פק, אני אומר טוטי. לא יודע איזה טוטי, לא יודע מה, לא יודע מי, אני אומר טוטי, בוא נתחיל פה עם פריוויו של 100 אלף אבל. טוב או לא, טיטינסקי, בוא נה, אני באתי חד, אחי. טוטי, טוטי! לבנדובסקי טוטי! טרייד! בפריוויו! בוא נה, אני ענק או שאני ענק, אני לא יודע, לא יודע. לא יודע! לא יודע! למה זה לא במשתמש שלי? למה? למה? טוטי החלוץ 98 לא יוצא אצלי במשתמש? למה? הלו. הוצאתי עכשיו טוטי לבנדובסקי טריי 98. מה, בסה? לא במשתמש שלנו. וואי, וואי, איזה עצבים, אחי. אצל שחקן שעושה אליט, זה לא מעניין אותו, יש לו את חולית. אוזביו ורונלדו טוטי אנטרייד בקבוצה. מה הוא יעשה עם הלבנדובסקי הזה עכשיו? בואו נמשיך לעוד משהו מטורף. חבר'ה, אם יוצא פה... לא יודע. רויס? ננגולן. רוצה לפתוח לי? סן פלח, אחי, כן, שלח שרפלי. מתי מתחיל המשחק של מכבי? לדעתי 8:30. חבר'ה, זו חבילה שאני בחיים לא פתחתי, כן? זו חבילה שאני בחיים לא פתחתי, ואני מתרגש ממש לפתוח אותה. סגור, פעלך אחי, רגע. פתחתי. נקדיש לשדו אילי. וסוסאב, צ'אט, הסוסאב, תעשו לייק. תן לי פה דגל פורטוגל. תן לי פה אסטי! תן לי פה ברצלונה! לא! איזה טרול! איזה טרול, איזה טרול, איזה טרול, איזה טרול. תביא משהו טוב איתך לפחות. איזה טוב, מה טוב? וסקס ואילמז, אבל היה כיף, צ'אט, היה כיף לפתוח חבילות אליט. ססון אח שלי, אם אתה לא יודע איך עושים שייר פליי, זה לא הזמן ללמוד. אוקיי, יש פה ווקאוט, אמבפה, בואו נקווה שזה אמבפה. בואו נקווה שזה אמבפה. עכשיו אני אסביר לכם, בגלל שה... אני אסביר לכם, רגע, לא להתבאס. קודם כל, טוטי לא יכול להיות פה, אבל בגלל שה... בגלל שהקוויקסל של הרקורד ברייקר הוא 70 אלף, אז יכול להיות מתחת, נגיד, גם סתם, בין זה מה 95, כאילו, אתם מבינים? אז זה הקטע.
חבר'ה, שימו סד. וסלח ואזארד, וואו! בואנה, חבילה טובה. יפה. צ'אט, מי שלא ראה, הסברתי על זה באינסטגרם ובטיק טוק. אני מוכר קונטרקס ב-350 בשביל להביא את רונלדיניו. תכלס, אתם כאילו מה שצריך לעשות בשביל למכור קונטרקס ביותר מ-200, אפשר אפילו למכור גם ב-700, בתחילת שנה מכרתי ב-700. פשוט צריך למכור 100 קונטרקס ביחד, ואז אתה משתלט על ה... ב-5-10 שניות האחרונות, אתה משתלט על כל העמודים האחרונים של ה... תודה רבה על התרומה. 2.12 דולרים תרם בסופרי צ'אט אנטוני פארקר, כיף לראות יוטיבר באטרף גם עכשיו שטויות לפרוש מוקדם. פארקר אח שלי, תודה רבה על ה-690 אחי, מעריך את זה מאוד, ואיזה כיף שאתה קולט אותי אחי, איזה כיף אחי, תודה רבה על התרומה. כיף לראות יוטיבר באטרף גם עכשיו שטויות לפרוש מוקדם, מסכים אחי, מסכים. אל תפרשו מוקדם. צ'אט, אם יוצא פה רונלדו, רונלדיניו, פלא או חולית, שחר מקבל מוד. סגור? איין רש. אוקיי, אוקיי. רוברטו קרלוס, זה טוב. זה טוב. רוברטו קרלוס זה טוב. אני חושב משחק עכשיו עם הרננדז. וזה יתאים לרוברטו קרלוס. ופויול. וואלה, זה לא הכי טוב, אבל רוברטו קרלוס זה לא רע. יאללה חבר'ה, 85 כפול 10, ובואו נראה אם זה באמת שווה, ביי. צ'אט, אני מזכיר לכם, יצא ה-SBC של 85 כפול 10, צריך לעשות 4 SBC בשביל לקבל אותו. אני, והוא רפיטיבל, אני חושב שהוא שווה, כי אני חושב שמספיק לעשות את ה... כאילו שמה... גם אם יוצאים פה עכשיו 10 שחקנים לא רעים, איתם אפשר לעשות 85 כפול 10. אז בוא נראה, חקר התיירין, שועם אזרואל, קח את החבילה הזאת, יאללה. יאללה, בוא נביא פה משהו טוב. איזה טוטי? לא. עוד פעם אנחנו מתחילים, רקורד ברייקר מזכיר, בגלל שה... זה אוסקר, בגלל שהרקורד ברייקר 70,000 קוינס בקוויקסל, אז הם, אם אין טוטי, הם תמיד יגיעו ראשונים. אבל בוא נקווה לאיזה בן זמה מתחת. וקנטה, חייב קנטה. ברונו פרננדש, אין קנטה. ראי, עכשיו סקלו, סקלו. קיבלנו פה 92-88-88-89 אגוארו בברצלונה, ו-4-85-86-80... לא החבילה הכי טובה שיש, אבל מספיק שנשים את ברונו, נאבס ונגיד שני אלה, ועוד איזה כמה ילדים נוכל לעשות פה את הרייטינג שצריך. הבנתם? בוא נפתח עצמון אחי, תודה רבה על זה. בוא נצליח איזה משהו מטורף, בוא נביא לך איזה רונלדו, איזה פלא. אסיין, אוקיי. לא זוכר איך הקבוצה שלך, אבל אסיין זה תמיד סבבה. סקול זה תמיד לא סבבה, ובדעות חשפתי מהר מדי את קומן. אז אני מאמין שאתה רוצה את אסיין, נכון? ככה נעשה את החבילה הזאת לסגירת הלייב. שחר מזרחי, רוצה את ההקדשה? בוא נצא משהו טוב. יאללה, טוטי. טוטי. אין טוטי. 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 לא, אין טוטי. לא, בוסקה. בסדר, 90 זה סבבה. 90 זה סבבה. אני לא אשחק איתו. אני אשים אותו ב-SBC. האמת שזה לא רע.